שלום וברכה לצופי ערוץ טוב, מה שלומכם? אני ללי דרעי ואני מאוד מאוד שמחה לארח היום את הרב אליהו זיני, קודם כל אבא, הבן של הרב מאיר זיני זצ"ל, שהיה הרב שלי בצרפת, וגם רב הטכניון לשעבר וראש ישיבה אור וישועה, מה שלומך הרב זיני? ברוך השם, תזכו לשנים רבות כולם וביחד עם כל ישראל. אמן ואמן. ואנחנו שוחחנו לפני כמה ימים, הרב ואני, בתגובה לרעיון שקיימתי עם אופיר טובול, מייסד תור הזהב, בנוגע לסוגיה של נבואה, לא יודעת איך לקרוא לזה, שהוא אמר שלא הייתה, כאילו, זה היה מובן מאליו שהדברים התפתחו בדרך הזאת. זאת אומרת, מכיוון שהימין עלה עם כל כך הרבה מנדטים, וממשלת ימין על מלא, לא הייתה, זה היה מאוד מאוד ברור שככה השמאל יגיב, והרב זיני קרא לנו נאיבים. אז אני מאוד מאוד אשמח לשמוע את הניתוח שלך. אני אסביר מדוע. התיאור ששמעתי ממנו מציג את כל המציאות הישראלית כשתי קבוצות, שאומנם ברימות כרגע, אבל שתי קבוצות שהוא מעניק לכל אחת מהם זכות קיום, זה בסדר גמור, אבל פה אני מוסיף תוספת שהיא מתחילה לעורר את הבעיה. זכות קיום שווה בלתי מסויגת. וזה מה שקראתי נאיביות. כלומר, ונדייק, שמאל וימין, ונדייק. בוא תסביר מה הם הקבוצות האלה? אני מסביר. השמאל והימין, אלו שמתרמתים בנתיבי איילון בכל מיני מקומות, כן? מתרם זה או אחר, מנקודת מבט זו או אחרת, נדייק אולי בהמשך. אבל יש פה שתי קבוצות המתרמתות בתוך עם ישראל, והוא דיבר על כך שהיה צפוי שירימות. עד כאן אין בעיה. אבל הוא אומר שהפתרון הוא צריך להיות שזה ימשיך כל הזמן. וכאן התרות, ושבגללה קראתי את זה נאיביות. בגלל שבהצגה הזו של הדברים, הוא מקבל שכל אחת מהם, כפי שהיא, יש לה זכות קיום. ואני כופר בזה. זה לא נכון. ונסביר מדוע. ניקח את המקרה יותר בעייתי מנקודת ראות, שלי כרב, השמאל דווקא, ולאו דווקא קודם כל בגלל ההיבט הפוליטי, מדיני, אסטרטגי או אחר, אלא בגלל נקודה הרבה יותר עמוקה. הנקודה של הזהות היהודית, השמאל מתרחק כבר עשרות בשנים מהזהות היהודית. אפילו יהיו ראשוני השמאלנים במדינת ישראל, טיפוסים כמו בן גוריון, יגאל אלון וכדומה, היו פי אלף יותר יהודים מכל האנשים האלה. כליל, רובם ככולם, ובוודאי ברוך השם לא כולם, מכל הזדהות עם משהו, תוכן יהודי. אני אפילו ארשה לעצמי לצטט בלי שמות, כי אינני חושב שמותר, זה נמסר לי באופן אישי, אישיות מאוד בכירה, שפרלה ולחמה עשרות בשנים, כקצין קרבי בסיירת מטכ"ל, בכל מיני מקומות, סיים את התפקיד הצבאי שלו בדרגת תת-אלוף, דבר שהוא ראוי לכל כבוד ולכל הערכה, אומר בימים אלו ולא מהסס להצהיר שהמדינה שעבורה הוא לחם 30 שנה, היא כבר לא, אין לו שום קשר איתה היום. בגלל הבחירה הנוכחית הפוליטית שנוצרה לפני כשלושה חודשים. את מבינה את הנורא שבדבר הזה. אדם אומר שאני לחמתי בשביל מדינה, ובאשר היא אחזה כיוון שונה מתפיסת עולמו, הוא לא מכיר בה ואין לו שום קשר, הוא אומר בצורה מפורשת, כותב, לא רק אומר, כותב, שאין לו שום קשר איתה. השאלה אם הוא מייצג את הרוב, את הרוב המוחץ של האנשים שיוצאים להפגין היום. זאת אומרת, יכול להיות שהוא נמצא בקצוות המאוד מאוד מרוחקות. שאלה טובה ללי, ואני מרשה לעצמי, אני מקווה שאינני טועה,
אני סך הכל אזרח, אני לא איש פוליטי וכדומה, אני צופה ומנסה לעקוב כמו כל יהודי שדואג מן המציאות הנוכחית. אני משערה שיש להפריד בין מנהיגי ההפגנות של צד שמאל ובין רוב הרם שמפגין. אני מאמין שמסה גדולה, ואני משערה שזה הרוב של המפגינים, אינם עם המנהיגות. אני מדבר ברמה האידיאולוגית, הטיפוסים כמו אהוד ברק ונין יודע את כל, יאיר לפיד ועוד ועוד, פחות, יותר אפילו מאדם כגנץ, גנץ הוא פחות קיצוני לדעתי, אבל צריך להפריד. אבל ברמה של המנהיגים, ברמה האידיאולוגית, זה משהו קטסטרופלי, ואינני חושב שזה חריג, ולא רק שאינני חושב, אני יודע בוודאות מתוך כל מיני מידע שאינם כאלו. ועכשיו זה בדיוק כל הבעיה שבגללה קראתי נאיביות. יש פה שתי קבוצות ברם שמתעמתות, וההצגה של משה, נדמה לי ששמו הפרטי, כן? אופיר, סליחה, של אופיר היא, צריך למצוא איזה מודוס ויוונדי, אז בואו נחפש איזה שביל זהב. אני אומר לא, כרב בשום פני אופן. האחדות לא תחזור על ידי איזה מין מודוס ויוונדי, שבו כל אחד יוותר לחברו משהו, אלא על ידי משהו הרבה יותר נכון, הרבה יותר יהודי, בו כל אחד יחפש את הטוב שבשני ויקבל אותו. צריך לבצע פה סינתזה, לא חלוקת שלל, סינתזה, ולהבין שיש פה מן האמת ושמה מן האמת, וככה להגיע לאחדות. ועכשיו אני מגיע, כל התלונות של השמאל הן תלונות שקריות. מדוע שקריות? בגלל שהם מפחדים מיותר מדי דת, מיותר מדי הגבלה, מאיזה שלטון שנראה להם דיקטטורה, רק באשר הוא כופה דירות שאינן שלהם, כאשר זה 75 שנה שהם חילנו במזדון רם שבמשך 3,500 שנה הוא דתי, לקחו את הילדים שלהם, הביאו אותם מכל קצווי תבל, וזה דבר גדול וחיובי וטוב, אבל חילנו אותם, הפכו אותם למשהו המתאים, האידיאולוגיה שלהם, ועכשיו שאותם היהודים, הנשמה שלהם מתעוררת, ומחפשים את זהותם, רוצים לתת לה ביטוי, אומרים פתאום זה לא בסדר, אבל אתם רמסתם את כל הערך של רם יהודי, עד שהפכתם אותו לבלתי מוכר לאבותיהם. כשאני נכנס לתל אביב, כבר לפני 20 שנה, נכנסתי אחרי הרבה זמן לתל אביב, אני חזרתי לאשתי ואמרתי, אני שכחתי משהו הביתה. היא אומרת לי, מה? אמרתי, דרכון. אין לי קשר. אני לא מבין, לא מזדהה. אבל הרב אומר שצריך למצוא בחלק השני את הטוב שבו. אז בוא, אני ממש אשמח שהרב יגיד לי, דברים טובים, נקודות טובות, זה נשמע אפילו כמו, קצת כמו ברסלב פה, זה מלדיג אותי שככה רב זיני מדבר. לא. מה הנקודות הטובות באמת? מה הנקודות הטובות שאתה רואה במחאה הזאת? קודם כל, כל מה שהם עשו, כל מה שהם בנו. הם בנו פה כלכלה, הם בנו פה צבא, הם בנו, איך הייתי אומר, עולם של מדע, של מחקר, הוא לא כולו שלהם. כאן יש זיוף מחפיר. בכל התחומים האלה, גם הצד השני הוא לא פחות שותף, אולי לא באותה צורה, אולי לא באותה רמה, אבל לא בגלל שלא היו מסוגלים, אלא בגלל שלא נתנו לו, ובלמו ובולמים אותו בכל מקום. אבל בכל זאת היסוד והנחת היסודות של כל זה, נעשה על ידם, או חלק גדול לפחות נעשה על ידם, ואני מעריך את זה, ואני רוצה שזה ימשיך. אז לכן אני לא רוצה לקלקל שום דבר, ודווקא באופן אישי. אני מתקומם נגד זה, אני לא מהצד שלהם, אבל אני איש מדע, כל החיים שלי הייתי איש מדע, ולמדעים מדויקים, אני אמנם רב ומשמש כראש ישיבה, אבל עסקתי במדעים מדויקים, לימדתי וכמעט רוב האנשים שעוסקים בתעשיות ביטחוניות, כן, שלמדו בטכניון, זה תלמידים שלי. בתחומים מסוימים, אז על מה הם מדברים? למה הם מציגים את זה כאילו זה שלהם? זה פה עוול. אז לכן כל מה שהם עשו,
אני רוצה שימשיך, יתקדם ויפרח, אבל אני רוצה את זה תחת זהות יהודית, כי אני רוצה להגיד לך, להם, אני מתמטיקאי ולימדתי באוניברסיטאות בצרפת, אני כמתמטיקאי יכול לחיות בצרפת, אני יכול ללכת לקנדה, לארצות הברית, אבל אני לא אהיה עם זה יהודי, אין שום סיבה להיות מתמטיקאי, צרפתי, קנדי, אמריקאי, בארץ ישראל ללא כל תוכן יהודי. עכשיו, לכן הם צריכים להבין שחסר להם ממד, ורצם העובדה שהם מוכנים, אם לא מקבלים את כל ההרדר זהות יהודית שלהם, כמשהו שצריך להיות נורמטיבי, כן? אז הם מוכנים לתרוק את הדלת למדינה, יש פה בעיה קשה, זה אומר שאין להם שום זהות. וכל זה נובע פעם נוספת מאותה בעיה של התרבות המערבית, שאינה יודעת מה זה כלל. וגם יפה, כן בגלל זה יפה. אותה הצהרה של אופיר, אותה הצהרה של אופיר לא נכונה. בכלל, אם אני רוצה אחדות של כלל, אני חייב קודם כל להבין שאני זקוק לאלו ואני זקוק לאלו, ואני צריך לדאוג שכולם יישארו בפנים. ועכשיו, אלא מה? המלט המגבשת היא חייבת להיות תוכן ערכי שמחבר. לא איזה אינטרס, הנאה פרטית, של כל אחד ואחד, ככה אי אפשר. לכן אנחנו צריכים, הם צריכים להבין שהימין נותן להם לא רק הרצון להזדהות יהודית, אלא גם מבחינה ביטחונית, אם זה היה תלוי בהם, כבר היו נותנים לכל השכנים שלנו שני שליש של ארץ ישראל המצומצמת של היום. הם כבר נתנו את הרוב, והיה מספיק להם מדינת תל אביב. לא, הם צריכים להבין שיש אנשים קשורים לעם ישראל, קשורים לארץ ישראל, קשורים לתורת ישראל, ואפילו מעריכים אותם. יש משהו שבאמת מאוד מאוד, איך היית אומר, מצרע. הצד הימני מעולם לא זלזל בהם. נכון. אולי הוא קרס נגדם על זה שהתרחקו ומתרחקים מזה, אבל דווקא הוא ממשיך לבטא אהבה. יש פה אסימטריה כאן, הם מבטאים אהבה ואחרים מבטאים שנאה, זה לא הולך, אי אפשר ככה, אי אפשר להסכים לזה. יש רבן שאין כדוגמתו, ובגלל השיטות הפוליטיות כתבתי אני לפרס נובל, כן, של פרופסור שכטמן, שכתב מה שכתב. אמרתי לו פרופסור שכטמן, ונדמה לי שאמרתי כבר את זה פה, שפרופסור שכטמן, אתה מתלונן על תופעה שהיא תוצאה של שיטות שאתם המצאתם. הלכתם לגבש פוליטיקה מסוימת על בסיס הסכמים פוליטיים מסוימים, והלכתם לרמוס את כל הצד השני. אז עכשיו אתם מקבלים בחזרה מה שריצבתם בעצמכם. לכן אני קורא להם, רבותיי, תחזירו לעצמכם ממד יהודי. אין כאן כוונה לרמוץ אתכם ולחנוק אתכם, אבל תחזירו לעצמכם ממד יהודי, ואתם תקבלו אהבה מכאן עד להודעה חדשה, ועם ישראל יוכל לצרות קדימה בכל התחומים, בלי לחנוק אף אחד. טוב, בעזרת השם, תודה רבה, ותודה גם לכם, צופים יקרים ואהובים, תמשיכו לעקוב אחרינו בכל פלטפורמה אפשרית, ותספרו לנו מה אתם חושבים על התכנים שלנו למטה, בתגובות, להתראות.